חדשות כנען, והיום אני עם אורח מאוד מאוד מיוחד, שמואל! שלום. שמואל, למה אתה רוצה לצאת למלחמה הזאת בכלל? כי אני חושב בעצם שהשטחים האלה שייכים לנו. בהצלחה! ועכשיו נחזור אליכם אחרי הפרסומות. התיק החדש של לואי ויטון, עכשיו באחוז הנחה! כן, אז בקיצור מתו 4,000 יהודים, זה ממש עצוב. וכן, רגע, מה זה שם? מושיק? מושיק? אוקיי, נעבור עכשיו אל שמואל, שרצה לבשר משהו מאוד מיוחד. שמואל? כן, מה שרציתי לבשר זה שאנחנו במלחמה הבאה הולכים ללכת עם ארון אדוני כדי שאלוקים יהיה איתנו. ועכשיו נעבור לאיציק בשדה הקרב. כן, בעצם ארון אדוני לא עזר בכלל, וזה מאוד מאוד מסוכן פה, ויש הרבה נפגעים, וזה מאוד עצוב. מה זה שם? אוח! שמואל, מה אתה חושב על זה שהיה הרבה מאוד נפגעים? אני יודע שהיה הרבה נפגעים, אני מאוד מצטער בשביל כולם.